יום אחרים, עכשיו אני מנצח אותו ב-30 שניות. יואו חברים, נראה לי אני מנצח. להתראות. הפילטר הבא. יואו, מה קורה חברים? מהווידאו הקודם? חלק קטן, יאללה בוא נתחיל. מה אין לי ב-2025? לא. מה זה אומר? אני בן 8. מה זה אומר? יאללה, פילטר הבא. אני לא יודע מה זה הפילטר הזה, אבל אוקיי. אז, אני לא יודע, 4? מה זה 7? אוקיי. 9. 6. 8. זה יותר גרוע. אני לא אסמון לו. 2. לא. שימו לב זה לא נכון. יאללה, פילטר הבא. יאללה, עכשיו מדינות. מקסיקו 6. קנדה 8. ברזיל 4. צרפת 2. יפן 7. גרמניה 3. אנגליה, אוי לא, 5. 9. אוקיי, איטליה. טוב, יאללה. פילטר אחרון עכשיו. צריך ללחוץ הכי מהר. צריך ללחוץ. אוי, לא. לא. לחצתי. מה? אוקיי, זהו לוידאו, ביי.